הקואופרטיב הוא בוודאי מטרה נעלה ביותר, אבל הוא לא השולט בכיפה היום בזירה האירופית, מקביל לקואופרטיב, והצורות האלה התלכדו לאחרונה, ב-15 שנים האחרונות פחות או יותר, במהות חדשה שנקראת הכלכלה החברתית. אגב, בלקסיקונים הכלכליים לא תמצאו את זה בארץ, מפני שהכלכלה החברתית בלקסיקונים הכלכליים מוגדרת ככלכלה שלוקחת בחשבון גם שיקולים חברתיים, ולא זו התמונה. הכלכלה החברתית היום מורכבת מקואופרטיבים, מה שנקרא בלועזית mutuals, זאת אומרת האגודות בניהול החברים, בניהול עצמי של החברים, בעיקר לפיתוח, והעמותות עם יוזמה כלכלית. שלושת הגופים האלה, שלושת הארגונים האלה, מרכיבים ביחד את מה שנקרא הכלכלה החברתית, social economy. עכשיו, הכלכלה החברתית מנסה, בגלל די מצליחה, לערער כמה מיסודות הכלכלה הניאו-ליברלית, או של הקפיטליזם החזירי, וזה דבר שכדאי לומר אותו, כי שלושת הארגונים האלה מתחלקים לשתי קטגוריות. ארגונים שיכולים לחלק עודפים, אם הם רוצים, אם הם יכולים, והארגונים שאסור להם לחלק עודפים. עכשיו, המשותף הוא ששלושתם שייכים לאותה קטגוריה של ארגונים חברתיים, של מזנים חברתיים, שהמטרה שלהם היא מקסום הרווחה של הקהילה, של השכונה, של האזור, של האקולוגיה, בוודאי לא מיסום הרווח של המשקיעים, כי אלה ארגונים של חברים ולא של משקיעים. והקואופרטיבים מוכיחים שאפשר להיות ארגון ללא מטרת הרווח, ובכל זאת לחלק רווחים, או עודפים, אני קורא לזה עודפים ולא רווחים, או להפך, שאפשר לחלק עודפים, ועדיין להיות ארגון ללא מטרת רווח. והמיזם החברתי, המיזמים החברתיים, והקואופרטיבים החברתיים והעמותות, שאני עכשיו זמן להזמין, חסר לי הזמן לזה, מהווים קטגוריה שאומרת שאפשר להיות, אפשר לא לחלק רווחים מפני שאסור, ואפשר עדיין להיות מיזם כלכלי. זה דבר שסותר, למעשה מערער את כל היסודות, או אחדים מהיסודות העיקריים של הכלכלה הקפיטליסטית. למשל, לפי הכלכלה הקפיטליסטית, ארגון שהוא ראוי להיקרא מפעל כלכלי, זה ארגון שמטרתו לעשות רווח ולחלק. ופה אנחנו מוכיחים שאפשר לעשות מפעל, בעיקר בשטחי הרווחה, שבהם אירופה מצטיינת היום. אפשר להיות עסק כלכלי, ועם חלוקת הרווחים או בלי חלוקת הרווחים, זה לא משנה. זה משנה, אבל כמובן שאפשר את שניהם ביחד, ושניהם יכולים, או שלושתם יכולים להיות חלק של הכלכלה החברתית, ואפשר להוכיח שניתן להיות מיזם חברתי. ויש לאחרונה ספרות ענפה מאוד על המיזם החברתי, זו ההגדרה הרחבה של המיזם החברתי, שהוא כמובן כפי שאמרתי, הוא מפעל, הוא מיזם כלכלי בפירוש, לכן הוא נקרא חברתי, מפני שמטרתו היא החברה ולא ההון. ההון הוא אמצעי להשגת מטרות בניגוד למפעל הקפיטליסטי, ויש הגבלה כמובן על הסעיף הזה של חלוקת עודפים או רווחים, כמו שרוצים. בכל אופן, התמונה באירופה היום רחבה מאוד, ואני לא יודע מה יהיה עם ההתפתחויות האחרונות של האיחוד האירופי, מה יהיה עם האירופה החברתית הזאת, שכל כך מדברים עליה, אני מאוד חלק על זה, אבל אני מקווה שיהיה בסדר, שהיא תנצל. בכל אופן, התמונה היא מאוד מאוד מגוונת וכדאי ללמוד אותה, כאשר הגורמים העיקריים שפועלים בנושא הקואופרציה הם גורמים שתופסים את הנישות, את החללים שמשאירה מדינת הרווחה שהולכת ומתמוטטת בכל מקום, לא רק בישראל. ואת הנישות האלה תופסת הקואופרציה שעוסקת היום בעיקר בתחומי הרווחה. תודה רבה.